למעלות. אשא עיני אל ההרים, יבוא עזרי, עזרי מאדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צלחת יד ימינך, יומם השמש לא יכה קו ירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. עמיתים, חמודים, יקפרים.